ברשות הרב סוגרמן, שזכיתי לגור בחספין בתקופה שלמדנו פה בכולל. הרב היה פה, את הרב מנוביץ', ראש הישיבה. אתם, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. הגמרא מסכת מגילה אומרת שתפילות תוקנו על ידי אנשי כנסת הגדולה. הגמרא מסבירה את סדר התפילה, מהו ואיך הוא, והתפילות האלה הן תפילות שנתקיימו עד ימינו. ראיתי שהרב נירה כותב באיזה מקום, שכל תקנות של חכמים, אין להם, הן לא תקפות, אם לא הציבור יכול לקבל אותן. באותו דור, חכמים תקנו והציבור קיבל, וגם את התפילות, גם נוסח ברכות, כל מה שתקנו אנשי כנסת הגדולה. כי הציבור היה לו אמון גדול בתלמידי חכמים, בין השאר בעקבות מה שקרה בזמן מרדכי ואסתר, ובכלל הבינו את חשיבותם של חכמים ואת חשיבות תורתם. וזה מסביר מה שכתוב, קיימו וקיבלו, כנגד מה שהייתה מודעה רבה לאורייתא, שהראשונים מסבירים, שנעשה ונשמע היה על תורה שבכתב, ורק הגיגית היה על תורה שבעל פה, ועל זה קיימו וקיבלו. זאת אומרת, מה שהתקבל בדור הזה זה הבנת התורה של חכמי ישראל, כמה שהיא משמעותית וחשובה, וכמה שחשוב ללכת. אחד הדברים שיש בתפילה, בין בחלקי ההודעה שלה, ובין בחלקי הבקשה שלה, זה התובנה הפנימית שעם ישראל קלט בפורים. יש פירוש שכותב אותו רבי נתן אייבשיץ, שמסביר למה נקראת אסתר איילת השחר. הגמרא אומרת על זה, מה שחר סוף הלילה, אף אסתר סוף הניסים. והוא אומר, מה ההשוואה? סוף הלילה זה סוף החושך, סוף הניסים, ולכאורה סוף הטוב. בכלל, למה סוף הניסים? אתה אומר על הניסים, גם בחנוכה, גם בפורים. מה סוף הניסים? אנחנו גם אומרים בתפילה, ניסיך שבכל ימים עמנו. אז זה לא סוף הניסים. אז מה הכוונת הדברים? אז הוא אומר, יש לנו, אנחנו מכירים, שני סוגי ניסים. יש, כמו שהרמב"ן מסביר, יש ניסים טבעיים. יש ניסים שהם עבר לגדר הטבע. קריאת ים סוף, מעבר לגדר הטבע, עשר המכות, מן וכו'. הם דברים שהם... ויש ניסים שהם בטבע. דעתי גשמיכם בעיתם. זה נס לא פחות, שהשמש זורחת. זה לא פחות נס מאשר השמש בגבעון דום. אלא מה שזה מרחב התבוננות. גם בניסים שהם מעבר לגדר הטבע, נגיד קריאת ים סוף. אם בני ישראל היו עומדים ליד ים סוף משך חודש, וכל יום היה הים נקרע. אז ביום הראשון אמרו שירת הים. אני לא בטוח שאחרי 30 יום היו אומרים שירת הים. היו אומרים, זה דרכו של עולם. מה זה שונה מהשמש הזורחת? היה הופך להיות כמו שהמן, הם התרגלו למן. מה שכתוב בגמרא שאסתר סוף הניסים, הכוונה סוף הניסים, שמעבר לגדר הטבע. נגמרו. עכשיו יש ניסים רק בדרך הטבע. וניסים כאלה נעשים כשעם ישראל נמצא במדרגה גבוהה. הוא אומר שמה, מתי נעשו לעם ישראל ניסים מעבר לגדר הטבע?
כשהיה מסלה במתת שערי תומה, או כשהיה בזמן אליהו הנביא, כשלא היה ברור אם הבעל הוא האלוקים או השם הוא האלוקים, אז אתה חייב לעשות נס ולהוריד אש מן השמיים, וכן לזה הדרך, כדי שאנשים יגידו, או, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. וגם זה לא מחזיק יותר מדי זמן. כי זה לרגע. אבל המטרה האמיתית היא שבכל פעם שיורד גשם, הם יראו שהשם הוא האלוקים. ולא רק כי יש בצורת ופתאום יורד לפי בקשתו של אליהו הנביא. אבל זה דבר שמחייב בגרות. ורק בפורים הם ראו את כל האירועים הטבעיים שהיה במגילה, והם ראו על ניסים וחגגו והודו לקדוש ברוך הוא. וזה מעלה. והמעלה הזאת היא קשורה כולה לתפילה. לפני כן, גם לפני שהיה תקנו אנשי הכנסת הגדולת לתפילה, אז הדבר הזה היה קיים. אנשים היו מתפללים, אולי לא כסדר, אולי לא בנוסח, אולי לא 3 פעמים ביום, אבל אחרי פורים, אחרי שעם ישראל קלט את התובנה שהקדוש ברוך הוא פועל דרך הטבע. מה פירוש? משל, יש שאלה הלכתית. אם אני עכשיו מדבר איתכם והייתם מברך עכשיו, האם אתם יכולים לענות אמן על הברכה הזאת או לא? מה השאלה? ובפועל, אתם שומעים את הרמקולים. אתם לא שומעים אותי. אתם שומעים את הקרטון שרועד ברמקול עם המגנט שמאחריו. וכן על זה הדרך, אם אדם שומע מגילה הערב, דרך הרדיו. האם הוא יכול לענות אמן על הברכות, האם הוא יוצא ידי חובה? פה יותר קל לאנשים להבין שלא יוצאים ידי חובה, למה לא יוצאים ידי חובה? בפועל, מה שומע הבן אדם? הוא שומע את הקורא שקורא בתורה, במגילה, או הוא שומע את הרמקול שיש לו בבית? בפועל, הוא שומע את הרמקול של הבית שלו, נכון? אבל אם אדם בחתונה שומע את המברך מברך דרך רמקול, הוא כן עונה אמן. למה הוא עונה אמן? מכיוון שהוא היה יכול לשמוע אותו גם בלי הרמקול. הרמקול רק עוזר אותו לשמוע יותר טוב, נכון? זה הטעם שבגללו מתירים בחתונה או בתפילה לפעמים להתפעל עם רמקול, כיוון שגם ככה היית שומע. והדוגמה, הבסיס הלכתי זה בתי כנסת שהיה באלכסנדריה, ששם היו מניפים בסודרים כדי שהציבור יענה אמן. הם לא עונים אמן לסודר, הם עונים אמן לחזן, אבל מכיוון שזה כנסת גדול ורמקולים לא היו שם, אם היו שותקים כולם, היו יכולים לשמוע אותו. מזה נתבונן רגע, כשאני מדבר עם מישהו ברמקול, מדבר עם מישהו, והוא נמצא מקום רחוק, נגיד עם פלאפון, או ברדיו. אם יבוא אדם נבער, ויראה מישהו מדבר עם פלאפון, אומר לו שלום, הפלאפון אומר לו שלום, מה שלומך? ברוך השם, בסדר, איך המזג אוויר? בסדר, דבר. יבוא אדם הנבער, יחשוב שאתה מדבר עם הפלאפון, נכון? הוא לא... אתה מדבר, הוא עונה. אתה יכול להגיד לו, אם זה הבן שלך, אני אוהב אותך. הוא אומר לך, אבא, גם אני אוהב אותך. הוא יחשוב שאתה אוהב את הפלאפון, הפלאפון אוהב אותך. כי זה מה שניים שלו, העיניים שלו רואות, נכון? אבל אדם שמכיר את המציאות, מבין שאתה מדבר עם הבן שלך דרך הפלאפון. גם כשאתה מדבר עם הפלאפון, העיניים שלך, הרוחניות על הבן שלך, והוא מדבר אליך, ואתה אוהב אותו, והוא אוהב אותך, ואתה מבקש לו סליחה, ובכן זה הדרך. הכל הוא מול הבן שלך, למרות שזה נראה כאילו אתה מדבר דרך הטלפון. אותו דבר, כשאתה אומר, מה בתפילה, אומרים לך שזה לא השמש מאירה. זה הקדוש ברוך הוא מאיר לך דרך השמש. הקדוש ברוך הוא מחיה מתים.
הוא רופא חולים. הוא חונן לאדם דעת. הוא זוקף כפופים. ההתבוננות היא התבוננות פנימית. אתה מתבונן באופן שהתבוננת בפורים. בפורים ההתבוננות הייתה אומרת, כשהחשברוש התעורר, הבנו שהשם עורר אותו. הבנו שהמלך זה המלך. זה בן אדם מתעורר, ויש לו בחייה חופשית, והכל בסדר. אבל התבוננו והבנו שחרבונה, למרות שהוא היה בהתחלה חלק מהחברה של, של המן, אלוקים מוביל אותו, וגם הוא זכור לטוב. כי דרכו גם כן הקדוש ברוך הוא מוביל, וגם דרך המן הקדוש ברוך הוא מוביל. זה שהמן פתאום פוצע את הפה, ומתחיל לרצות לבוש מלכות, סוס מלכות, אפילו כתר מלכות, חלק מה אתה רוצה עוד? אז פיקסיל מחיטה לו. זאת אומרת, גם דרכו הקדוש ברוך הוא מוביל את המהלך, דרך אסתר הוא מוביל את המהלך, דרך מרדכי, דרך אלוקים מנווט, דרך. ועל זה אמרנו על הניסים. אחרי שקלטנו את זה כעם, ועם שלם, חוגג את פורים, כי הוא קולט שאלוקים פועל דרך המציאות. אז חכמנו כבר יכלו לתקן תפילה. והציבור יקבל אותה. כי כל התפילה בנויה על זה. כל התפילה בנויה על זה שאתה אומר, מה זה השמש? השמש זה הוא מאיר. אם הוא יאיר לך ישירות, אתה תשרף. שמש הוא מגן השם אלוקים, הוא מאיר לך דרך פנס, דרך, זה, דרך השמש, דרך הירח. הוא מאיר לך, וכשאתה רואה את השמש, אתה רואה אותו. וכל פעם שאתה רואה את השמש, אתה אומר, מלוא כל הארץ כבודו. הרי זה בדיוק העניין של קדושה שאנחנו אומרים אותה שלוש פעמים בתפילת שחרית, ולפעמים גם במנחה, ולפעמים גם מוצא שבת, וערבית, שאתה אומר בקדושה, שאתה קולט שמרוב קדושה, הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. אנחנו אומרים את זה גם אחרי קריאת המגילה, כי מה עניינה? הרי פעם מישהו הסביר לי את זה, קצת פלסטי, אבל נחמד. הוא אמר לי, כשאתה רוצה להעביר כדור דרך חלון, אתה לא יכול להעביר אותו, כי החלון סגור. אבל אור יכול לעבור דרך חלון. למה? כי הוא פחות חומרי מהכדור, נכון? אבל אור לא יכול לעבור דרך קיר. אבל לעומת זאת, גלי קול יכולים לעבור דרך קיר. ויש גלים שיכולים לעבור דרך... ככל הדבר שעובר הוא פחות חומרי, כך הוא יכול לעבור יותר מחסומים. ככל שהוא יותר חומרי, אז המחסומים של החומר יכולים יותר לעצור אותו. כשאתה אומר שהקדוש הוא קדוש, קדוש, שיא הקדושה האפשרית, אין מחסום. אז מלוא כל הארץ כבודו. לית אתר פנוי מיני. עכשיו, מי מגיע לתובנה הזאת? התחלה המלאכים, שהם במדרגות של קדושה, כן? קדושים בכל יום יעלו חסלה. הם מדרגות של קדושה. אבל רואה את זה ישעיהו, רואה את הקדושה אותי יחזקאל, ואומר, רגע, גם אני יכול לומר אותו דבר. גם אני יכול לאמץ לעצמי את המבט של המלאכים, למרות שאני לא מלאך. אדם, גם בני אדם הם רק קדושים תהיו. וגם הם מסוגלים, ונקדישך ונעריצך, כמו נועם שיח סוד ספי קודש, גם אנחנו יכולים. אז אנחנו בתחילה מספרים איך זה קורה להם, בקדושת יוצר. אחר כך אנחנו אומרים, גם אנחנו נקדיש אותך, ריבונו שלנו, כמו מלאכים. ואנחנו קולטים שבאמת אתה הקדוש ברוך הוא, ולא... וזה מה שאנחנו אומרים, זה מה שאומרת אסתר במזמור,
אלי אלי למה עזבתני, ואתה קדוש יושב תהיות ישראל. ההבנה שאתה קדוש, כן, כשאנחנו אומרים את זה בהובה לציון, היא הבנה שאנחנו קלטנו אותה עכשיו, שבאמת אנחנו יכולים לראות את הקדוש ברוך הוא דרך כל דבר. וזה באמת תובנה שלא קל לראות אותה, כי היא לא נראית לעיניים בחיצוניות. בחיצוניות נראה שאתה מדבר עם הפלאפון ושהשמש מהירה ושעננים מורידים גשם. כדי, צריך באמת, על פי הלכה, כתוב שאדם צריך שעה קודם תפילה להתבונן לפני שהוא מתפלל. כי בלי התבוננות אתה לא יכול להגיד משיב רוח ומוריד גשם. אתה אומר, ענן משיב רוח. להגיד שהשם הוא פועל דרך העננים, זה מחייב מחשבה, זה מחייב איזושהי בגרות מסוימת. היום אנחנו לא מחכים שעה קודם, אומרים פסוקי דזמרה, אומר השולחן ערוך, שזה מעין ההכנה לתפילה. שגם הם אותו הבחינה שנועדה להביא אותנו למקום הזה. וזה כל מה שעובר עם ישראל במגילת אסתר, זה למעשה ההכנה שלו לבית השני. הרי יש איזשהו ביטוי שמופיע גם אצל אברהם, ומופיע בחנוכת המשכן. כתוב שם שכשהקדוש ברוך הוא מדבר איתם, אז הוא אומר להם, בפרשת שמיני, תקריבו את הקורבנות, למה? כי היום השם נראה עליכם. מה הפירוש נראה עליכם? הקדוש ברוך הוא נראה לעם ישראל במשכן? וירא כל העם וירונו ויפלו על פניהם. מה הם ראו? ראו את הקדוש ברוך הוא? אדם בא לראות ולראות, כי לא יראה אני האדם וחי. אז מה זה? וירא כל העם וירונו, כי היום השם נראה עליכם. זה תרגום מתרגם השכינה של הקדוש ברוך הוא, כבוד השם. אבל הפשט של הפסוק, השם נראה עליכם. אז מה פירוש השם נראה לכם? הפשט של הפשט, שכשאתם מגיעים למשכן, גם תראו ענן, אתם תבינו שהקדוש ברוך הוא נראה. כמו שאומר רבי ישמעאל, כהן גדול, נכנסתי וראיתי וכו'. השיר המפורסם, הגמרא המפורסמת. זאת אומרת, המצווה של בית מקדש היא לדעת להתבונן ולראות את השם כשאתה עומד במקדש. ולפני שאדם רוכש את התכונה הזאת, אז בית מקדש שלו זה עצים ואבנים. כשהוא רוכש את התכונה הזאת, אז הוא זוכר לראות את השם. כי זאת המצווה. ולכן כשבני ישראל מנסים להקים את הבית השני לפני פורים, לפני המגילה, לא עולה בידם. הם צריכים לייסד אותו, מתחילים לייסד אותו. יש התחלה. אבל ההתחלות היא לא באה ידי מימוש. הם לא מצליחים. זה... איך הוא אומר? הבית הזה כעין בעיניכם, עצים ואבנים. בעיניי הם לא... זה כלום, מה יש פה? עצים... הבית הרואה יותר יפה. אם היו רואים השראת שכינה, אם היו רואים את הקדוש ברוך הוא, הכל היה נראה אחרת. וואו, זה... מלוא כל הארץ... היו נרפים? חס ושלום. אחרי המגילה, אחרי שהם רכשו את ההתבוננות הזאת, אחרי שליהודים הייתה אורה, פתאום הכל מואר באור אחר. אחרי שיודעים הייתה אורה, אז מסתיים את המגילה, הם מצליחים להקים את הבית השני, שאף על פי שלא היה בו אותם המדרגות שהיה בבית הראשון, הם רואים את השם וגדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון.
היה חסר חמישה דברים, וזה בכלל לא מנע מכבודו, להפך היה יותר כבוד היה. איך יותר כבוד? כי כשאתה קולט כל המבט הנכון, אז... והיא חבדה בו. הבית הזה מלא כבוד השם. הכל מתחיל והכל הוא ביכולת להסתכל. זה מה שהגמרא אומרת, סוף הלילה וסוף הצורך לעשות ניסים. כי גם בלי לעשות ניסים כמו קריאת ים סוף, עם ישראל מתעורר להבין שזה השם, והוא אומר על הניסים, והוא חוגג מתערות הלטטה. ואז הם מבינים שכל מה שחכמים אומרים, זה דבר עשה דבר השם. והם יכולים לברך אשר קדשה מבוצעותיו בציון ויקרא מגילה. יכולים לקרוא, על מקרא מגילה הם יכולים לברך ברכה. איך? איכן ציוונו? איכן ציוונו לכנרות? הם מבינים שהקדוש ברוך הוא פועל דרך חכמי ישראל. ההבנה הזאת היא הבנה מאוד, מאוד משמעותית, ורק אחרי שעם ישראל זכה להבנה הזאת, אז חכמים תקנו לו את התפילה ותקנו לו את המדרגות האלה. גם אנחנו היום חייבים אולי יותר מאשר הם, כי התבגרנו יותר. כבר העולם, רוח התומה כבר הרבה עברה מן הארץ, יותר ממה שהיה בימיהם. יש לנו יותר את האפשרות לקיים את שיביתי השם מגדי תמיד. לראות את לית אתר הפנוי מיני. לראות ב, לא רק ב, במציאות של שמש זורחת, אלא גם בתנועות שקורות במציאות. והעולם, כל כך הרבה תנועות מתרחשות בתוכו. כל כך הרבה תנועות בין בעם ישראל, מתרחשות הרבה תנועות רוחניות. אפשר לראות אותם. בעולם מתרחשות הרבה תנועות רוחניות. אפשר גם אותם לראות. אבל אנחנו חיים בדור שבו אתה רואה תנועות רוחניות, ואתה צריך להתבונן ולראות את, את יד השם. אני בדרך כלל זוכר את הביטוי שהרבי מחב"ד אמר בזמנו בתשנ"ב, כשהיה פירוק, הסכם פירוק הנשק הגרעיני, כש-80% מכלי הנשק הגרעיני בעולם פורקו, אז הוא אומר, זה הסכם אולי בנשיא ארצות הברית, לנשיא רוסיה, אבל בפועל זה חיטטו חרבותם לעתים, וחניתם להם מזמרות. זה אולי לא סופי, ולא נגמרו המלחמות בעולם, אבל כל הכספים שהשקיעו בעבר שם, איפה זה, איך, איפה זה השתנה? אומרת, אתה רואה ראש של אנשים שמשתנה. אבל מה חולל פה את השינוי הזה? אומרת, השינוי הזה שמתחולל בראש, בראש, אולי של רוב האנושות, הוא שינוי שלמעשה התנבאו עליו נביאי ישראל, והוא כולו נובע מאותו מקום של שבו השם משפיע חיים לעולם. ציון בית חיינו. רחם על ציון כי היא בית חיינו. גם שעוד לא נבנתה ציון, אבל כבר ירושלים נבנתה, וכבר שחררנו את הר הבית. זה כבר מספיק לשם. ואגב, זה באמת באותה שנה ש... השיחות שנחתמו בתשנ"ב התחילו בתשכ"ז. בתשכ"ז מתחילות השיחות האלה, קראו להם סלט אחד, סלט שתיים, כל פעם זזו קצת, סטארט אחד, זה ההסכם שדיברנו עכשיו. זאת אומרת, יש פה איזה תהליך רוחני שהקדוש ברוך הוא מוביל. אלוקים מוביל תהליכים, דרכנו, דרך בני אדם, דרך אפילו גויים. אבל תהליכים שהשם מוביל ואנחנו אמורים לזכות בפורים ביותר, כל שנה יותר אורה, יותר התבוננות, יותר מציאות שבה אנחנו יכולים לראות את יד השם. היכולת לראות את יד השם היא תלויה כמובן בשמחה. חכמנו אמרו, אין השכינה שורה, לא מתוך ספוק, לא מתוך דברים מטלים וכו', אלא מתוך דבר שמחה של המצווה, שכשאדם שמח יש לו את האפשרות יותר לפתוח ולראות את, את המציאות הזאת. תודה רבה לראש הישיבה, לרבנים שזיכו אותנו להיות פה, לחזור למקום שלמדנו בו.
יהיה רצון שגם אתם תזכו להמשיך את אורה של תורה. צריך לזכור, אתם היום יושבים פה, והצימאון לדבר השם בעם ישראל הולך וגובר. רק להזכירכם מספרים קצת, אני אוהב להזכיר את המספרים האלה כי הם פשוט מאירים עיניים. ששת הימים, עד ששת הימים, שאלת הרב, אני אגיד לנו כמה ישיבות היו בכל הארץ. בכל הארץ היו ישיבות תיכוניות ואולפנות וישיבות הסדר וישיבות גבוהות 10 פלוס מינוס. מאז להיום גדל מספר התושבים במדינה הוא פי 3, מ-2.2 ל-6.6. אבל מספר המוסדות התורניים גדל בערך פי 30. ועל זה יש מדרשות וגרעינים תורניים, ומספר התלמידים שבתוכם לא גדל פי 3, אלא פי 60. אבל הגידול הזה הוא קטן לעומת מה שהיה מקום המדינה. סיפר לי הרב רוזנטל, שהיה אב בית דין בחיפה, הוא אומר, כשאני ואבא שלך, הרב אליהו, למדנו בישיבות בתש"ח, מקום המדינה, אז היה עשירית תושבים ממה שיש היום, כן? אבל כמה בחורי ישיבות היו בכל הארץ? הוא אמר לי, פחות מ-100. נגיד 100, בסדר? אז גדלנו פי 10, כמה בחורי ישיבות צריכים להיות היום? לפי המספר הזה, 1,000, נכון? וכמה יש? 150,000. יש איזו פתיחה גדולה של רוחניות בעם ישראל. גדולה מאוד, רואים את זה בהרבה מקומות, אבל זה דוגמה להבין איזה... זרקת עליכם מים תאורים יש פה, איזה... מה לשמת לבבך יש פה. עכשיו, זה לא הולך לייצר. בדור הבא זה ימשיך. השלחתי רעב בארץ ימשיך. זה מוטל עליכם. מוטל עליכם. אני רק אתן לכם דוגמה קטנה. היום אני מקצר בשיחה הזאת, כי יש לי עוד איזה 4-5 שיחות. ואם הייתי עושה כל מה שאני אבקש, אז היה היום איזה 20 שיחות. אבל אני לא מסוגל. אבל הציבור רוצה. אז מי יעשה את זה? ובדור הבא הוא ירצה יותר. אז למי זה יהיה מוטל? אז הרב שוגמן עושה את שלו, והרב מרוויץ עושה את שלו, ואני עושה את שלי, והרב מפה עושים את שלהם, אבל בדור הבא זה אין הקומץ מספיע. וזה אחריות. וכל מה שלומדים פה היום זה בשביל לקחת את המושכות יום אחד. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם חוכמה, בינה ודעת, שתזכו להמשיך, להגדיל, להפיץ תורה ולהאדירה, אמן ואמן.